טוב, היי ראיה, איזה כיף לארח אותך כאן בשרשרת נשים, ואני במיוחד שמחה לארח מישהי שבעצם מאוד קרוב לליבי, הסיפור הזה של לעבור כמה גלגולים באותו גלגול. וזה פשוט תענוג לשמוע עוד מישהי שעברה חוויות דומות ומאוד משמעותיות. ואנחנו היום נשמע על ראיה שהכרתי אותה לפני כמה שנים במרכז שלה בירושלים, היום היא ביפו. שבאמת עושה דברים נפלאים, ותספר לנו על השינוי הגדול שהיא עשתה בחיים, כמה שינויים שהיא עשתה בחיים, לכן אני מתארת את זה כעוד גלגולים בתוך הגלגול הזה. וכמובן על איך היא הגיעה לשיטה המופלאה הזאת, שבאמת כל פעם אני מתפעלת ממנה מחדש, האופונופונו. אז בואי נשמע, ראיה. אז קודם כל תודה, נירה, שאת כאן עבורי, ואני שמחה להיות כאן על ההזדמנות. אז נעים להכיר, שמי ראיה כהן, אה, ויש לי איזשהו סיפור חיים שהתחיל לפני 25 שנה. היום, לפני שאני אדבר על עצמי, אני רוצה לשתף אתכם בשיטה הפשוטה והנפלאה שהיא חוללה מהפך בחיים שלי, ולא רק בחיים שלי, היא עזרה למאות אנשים להבריא את החיים שלהם, גם ברמה הפיזית, רגשית, מנטלית. והיום אתם תוכלו לגלות כלי עוצמתי שיכול לעזור לכם לשחרר את העבר, ללמוד לסלוח, לאהוב, ללמוד להודות ולקחת אחריות על החיים כדי שהחיים שלנו יהיו יותר שלווים, יותר בריאים ויותר אוהבים. אז לפני שנצלול לתוך השיטה, אני רוצה לומר כמה מילים על המסע שלי ומה קרה, איך נירה אמרה, כמה גלגולים. אז נכון, כמה גלגולים. הסיפור שלי התחיל מזה שמאז ומתמיד, אני, כל זמן שאני מכירה את עצמי, היו לי כאבי גב, שהם היו הולכים וחוזרים. זה היה מאוד חלק מהחיים שלי, מאז שהייתי צעירה, ובאיזשהו שלב זה החמיר, והייתי צריכה לעבור ניתוח, והניתוח שלי לא הצליח, ורצו לנתח אותי שוב אחרי 3 חודשים. ואני חושבת שאם היה לי את הידע והחוכמה שיש לי היום, אולי הייתי נמנעת בכלל מהניתוח הזה. לניתוח שני לא הלכתי כמובן. מצד שני, בזכות הניתוח הזה שלא הצליח, היום אני פה. ובעצם אני מאמינה שליקום יש את הדרך לאותת לנו כשאנחנו לא נמצאים בכיוון הנכון. מה שקרה שלפני הניתוח עבדתי כמנהלת כספים וכוח אדם, ותמיד הרגשתי שמשהו חסר לי, ולא ידעתי לשים את זה על האצבע, ותמיד הייתי שואלת את עצמי, מה אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה? מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה? ולא קיבלתי תשובה, או שלא הייתי מודעת לתשובה, כי הגוף תמיד מאותת לנו, אם אנחנו יודעים להקשיב לו. היום אני יודעת את זה בדיעבד. ואחרי הניתוח הייתי באובדן כושר עבודה של 100%. זאת אומרת, לא יכולתי לעשות כלום. וזה מאוד תסכל אותי. אחרי חצי שנה בערך הגעתי לאיזשהו מטפל, נקרא לו מטפל הוליסטי, שעובד גם על הגוף, גם על הנפש, גם על הרוח. והבנתי שקורה שם משהו, היה שם איזשהו קסם, שהכאבים שלי חלפו אחרי 2-3 טיפולים, ועולם חדש נפתח. פתאום משהו אחר נכנס, נפתחה לי גם העין השלישית, התחלתי לראות דברים, להרגיש דברים. הבנתי שיש קשר מאוד חזק בין הגוף לבין הנפש, ומה שלא הייתי מודעת אליו קודם, ושכוח הריפוי בעצם הוא טמון בכל אחד מאיתנו. החיים שלי השתנו מקצה לקצה. התחלתי לחוות הגשמה, הלכתי ללמוד, העמקתי בכל מיני שיטות ריפוי, ומהר מאוד הבנתי שזהו, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים שלי. השאלות האלה ששאלתי ושאלתי ושאלתי ולא קיבלתי תשובה, או אולי היו שם תשובות אבל לא ראיתי אותן, בסופו של דבר הבנתי שזה מה שאני רוצה, לעזור לאנשים לרפא את עצמם, ללוות אותם. לימים אפילו גם הייתי כבר, למדתי במכללת רידמן, וגם הייתי שם מרצה, פתחתי אז בירושלים מרכז
טיפולים וסדנאות, ואני מלמדת שיטות ריפוי, וביניהם את השיטה שאני הולכת עכשיו לדבר עליה, והיא נקראת הואופונופונו. ה' ו' א' ו', הואופונופונו. הואופונופונו זו שיטה עתיקה, שיטת ריפוי שהמקור שלה בהוואי העתיקה, והפירוש המילולי של הואופונופונו זה בואו נשחרר את מטעני העבר. לכולנו יש מטענים שנמצאים בזיכרון, וחלקם לא נמצאים בזיכרון, חלקם שלנו, חלקם של אבות אבותינו, ובעצם כל מה שנמצא בזיכרון שלנו, שנמצא בתוך התת מודע, הוא זה מה שמנהל אותנו. מה זה אומר? זה אומר שכל מה שיש לנו במציאות שלנו הוא השתקפות של מה שיושב בתת מודע. ואנשים שעושים עבודה של התפתחות אישית מכירים את המקום הזה. תת מודע זה, הוא נוצר מגיל 0 עד גיל, יש שיגידו 6-7, יש שיגידו קצת יותר, אבל שם נסגרת התוכנה. ובעצם השיטה באה לעזור לנו לשחרר את המטענים האלו, לשחרר אמונות, דפוסים, הרגלים, מחשבות, רגשות, תחושות, שכבר לא משרתים אותנו יותר, אבל מנהלים אותנו. זה אומר שהרבה פעמים יש לנו נושאים שמאתגרים אותנו בחיים, ואנחנו לא מצליחים להתגבר עליהם. אז אם זה בעיות שקשורות לבריאות, לגוף, להגשמה, לקריירה, למערכות יחסים, לזוגיות, כל נושא בעצם שאנחנו מתמודדים איתו, שנמצא בחיים שלנו, יש שם אמונות שיושבות בתת מודע, והן מה שבעצם חוסמות אותנו אם היינו רוצים, כשאנחנו רוצים להתקדם בכל נושא כזה שהזכרתי, ויש עצירה, זה אומר שמשהו שם לא מאפשר לנו להתקדם. אני מאוד זאת התוכנה בדיוק אהבתי, כמו המחשב. מאוד אהבתי שאמרת בהתחלה בתיאור, שבעצם זה לקחת אחריות. ואם אנחנו שומעים את המילים של האופונופונו, אז ממש רואים את זה שם. אז בואי תספרי לנו על זה. כן, אני כבר מגיעה לאחריות, אז אחד הדברים המהותיים בהופונופונו זה שאנחנו בעצם אחראים ב100% על כל מה שמופיע במרחב שלנו. זה אומר שאנחנו בעצם אחראים על התגובות שלנו. איך אני מגיבה זו האחריות שלי. וכשאנחנו עושים עבודה של התפתחות אישית, ויש לנו רגשות, וזה טבעי, שמתעוררים בתוכנו, אם זה רגשות שליליים, אם זה רגשות של פחדים, כעסים, דאגות. עכשיו, לא מעט פעמים הרגשות האלו מתעוררים בעקבות דברים שאנחנו חווים בחוץ. למשל, אם קרוב משפחה, זה יכול ילד, בן זוג, אמא, לא משנה, אח, נניח חולה, אוקיי? מה אני מרגישה כלפי זה, את זה אני צריכה לנקות. אם יש לנו דאגה, נכון, זה טבעי, אם יש שם אשמה, אז את האשמה, את הדאגה, את הפחד, את זה אני רוצה לשחרר. ומה יפה בהופונופונו? אני לוקחת 100% אחריות על כל המציאות שקורית בחיים שלי, גם על דברים שכביכול הם לא שלי, אבל אני חווה אותם במרחב שלי, וכשאני משחררת אצלי, גם אצל האחר משתחרר. וזה הדבר הענק שקורה בתוך הופונופונו. אין היגיון. הכל זה אנרגיה, ואני אסביר גם איך זה עובד. אז ראשית אנחנו מבינים, כן, שהופונופונו זו שיטה עתיקה, ושאנחנו במהות, במרכז של השיטה הזו אנחנו אומרים, אנחנו לוקחים אחריות על מה שקורה במציאות שלנו. איך עושים את זה? יש לנו 4 משפטים שמבוססים על 3 אנרגיות מאוד עוצמתיות שקיימות ביקום. חמלה, אהבה והודיה. אז לפני שאני אכנס למשפטים, ניתן עוד הסבר קצר
שבעצם הכל זה אנרגיה. המחשבות שלנו, הרגשות שלנו, הסביבה שלנו, הבגדים שלנו, כל מה שאנחנו יכולים לגעת בו ולא לגעת בו רוטט אנרגיה. כשאנחנו רוטטים תדרים נמוכים, זה אומר אנרגיות נמוכות, יש חוק שאומר דומה, מושך דומה, אז אני אמשוך עוד מאותו מקום. וכשאנחנו רוטטים אנרגיות גבוהות, של חמלה, של אהבה והודיה, אלה האנרגיות בעצם שעוזרות לנו לשחרר את המטענים החורגים שיושבים בתת מודע. אז מה אנחנו אומרים בסך הכל? אני מצטערת. כשאני אומרת אני מצטערת, אני בעצם לוקחת על אחריות, על החלק שלי ביצירת המציאות. גם אם כרגע זה לא מסתדר לנו הגיונית. אני מצטערת, בבקשה סלחי לי. כשאני אומרת בבקשה סלחי לי, אני לומדת לסלוח כדי לשחרר ולנקות. סליחה היא תמיד משהו שקרה לנו בעבר. זה אף פעם לא סליחה למשהו בעתיד, אוקיי? אני אוהבת אותך. זה בעצם, אנחנו רוצים להתחבר למקום של אהבה עצמית, כי אהבה מביאה ריפוי. ותודה, או אני מודה לך, הכרת התודה על מה שקיים ועל התהליך שאני עושה. עכשיו אנחנו יודעים שההודיה בעצם היא מכילה בתוכה את כל התדרים, גם של החמלה וגם של האהבה. שבעצם כשאני בהודיה, אני הודיה על כל מה שקרה עכשיו. על השחרור, וגם אם עוד לא קרה, הוא יקרה. וזה הדבר היפה הזה, שכשאנחנו מתחילים לעשות עבודה עם השיטה, אנחנו לא מצפים, או לא בוחרים את התוצאה, אפשר לקרוא לזה ככה, או לא מחזיקים את התוצאה. אנחנו מנקים על מנת לשחרר. באיזה אופן זה יקרה, או איך זה יקרה, או מה ישתחרר, זה לא באחריות שלנו. זה באחריות של היקום, של הבריאה, של האלוהות, למה שאתם מתחברים. הדבר היחיד שאתם מתבקשים לעשות, זה לזכור את הארבעה המשפטים האלו. והרבה פעמים אנשים יכולים להגיד איך ארבעה משפטים יכולים לעשות שינוי בחיים. כשאנחנו בהתמדה על זה, ובאמונה, דברים ענקיים קורים בחיים. אוקיי? אני עוד מעט אשתף סיפורים אישיים. אז דבר אחד, עיקרון האחריות. לקחת 100% אחריות על המציאות. אין להאשים אף אחד בהופונופונו, אין אשמים. יש לקחת אחריות. אין, הוא לא בסדר, היא לא בסדר, הכל בסדר, אוקיי? הם עשו, אנחנו לא מסירים אחריות מהאנשים שפגעו, אבל אני עובדת על הפגיעות שלי. אף אחד לא ישחרר לי אותה. המטרה בעצם, כשאנחנו מתחילים לעשות את העבודה הזאת של הופונופונו, להגיע לתדר אפס. מה זה אומר תדר אפס? זה אומר, אמרנו שיש בתודעה זיכרונות, כשאנחנו מתחילים למחוק את הזיכרונות, תכף נגיד על זה עוד משהו, אז אנחנו מגיעים למקום של השראה, למקום של שקט, של שלווה, של יצירתיות, של ביטחון, של ריפוי. אז ישאלו אותי, רגע, אבל אם יש לי זיכרונות טובים, אני לא רוצה למחוק. זה לא יימחק ברמה שאם אני ארצה להיזכר בשמחה שהייתה לי שלשום או לפני שנה או לפני 50 שנה, זה לא נמחק, אבל זה לא תופס מקום לדברים חדשים שרוצים להגיע. כי התודעה, התת מודע, המוח, איך שתקראו לזה, הוא יודע הרבה, או הבריאה, יודעים הרבה יותר טוב מה נכון עבורנו. הרבה פעמים אנחנו חושבים שאנחנו יודעים. הניסים בעצם קורים כשאנחנו מאפשרים את המרחב הזה, כשאנחנו מאפשרים את המקום הזה, שמה שצריך להיכנס, להיכנס, אני לא יודעת. אני זוכרת שאני התחלתי את העבודה שלי עם ההופונופונו,
אז הייתי אומרת את המנטרות כמו תוכי, ככה, הולכת לישון, עושה הליכה, באמת לא צריך שום דבר מיוחד, לפנות זמן בשביל זה, אפשר לעשות את זה, וזה היופי של זה תוך כדי עבודות, אפשר להאזין למשפטי ניקוי כאלה תוך כדי. ואני זוכרת שבהתחלה שמעתי על השיטה, ולא ידעתי מה זה, וקניתי את הספר אפס מגבלות, והתחלתי לקרוא אותו, והתחלתי ליישם את מה שכתוב שם. וזה היה מאוד מעניין, כי ראיתי ממש שינויים שהם קרו בהתחלה רק בסביבה הפיזית שלי. פתאום מצאתי, היו לי שיתופי פעולה עם אנשים, פגשתי את האנשים המתאימים, השתחררו ממני כל מיני דברים, עשיתי כל מיני שיפוצים בבית, פתאום מצאתי את אנשי המקצוע, הכל הכל הכל, מין זרימה כזאת שיכולתי להגיד וואו, זהו פונופונו, אני רואה, זהו פונופונו, ובסך הכל רק מה נדרש ממני? להגיד, אני מצטערת, בבקשה סלחי לי, אני אוהבת אותך, תודה. עכשיו, בהתחלה זה כמו הבצל, מתקלפים הדברים שקל לנו להתמודד איתם, או שהם קל לראות תוצאות באחד לאחד. אבל אנחנו כמו הבצל, בפנים יש כל מיני נושאים, אתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. ולא מעט פעמים, כשאנחנו מתחילים משהו חדש, אנחנו צריכים להפעיל המון המון אמונה וכוח רצון והתמדה ונחישות, להיות על זה, מה שנקרא. מה יקרה אם אני לא אהיה על זה? אז זה יתמוסס לי, נכון? אז המקום הזה של לקחת את זה, וכרגע אני לא בוחנת כלום, אני רק נמצאת באיזשהו מקום של כמו ילדה במגרש משחקים. אני מתחילה עם זה, ואני נותנת לזה מקום, ואני סומכת, ואני עושה את זה רק בהתחלה, בלי שום ציפייה. זהו, המילה הזאת ציפייה, שאני רוצה לומר אותה פה. כי כשאנחנו מחזיקים את האנרגיה, אז זה לא ממש קורה. וכשאנחנו משחררים, תחשבו ציפור שאתם מחזיקות ביד, יש לה כנפיים לעוף, אבל אם אנחנו סוגרים אותה ביד, היא לא יכולה להשתחרר. אנחנו רוצים לשחרר את מה שרוצה להשתחרר, והתת מודע יודע מה צריך להשתחרר. אז כמו שאמרתי, בהתחלה אמרתי את המנטרות רק באופן הזה. אחר כך הבנתי שאפשר לעבוד עם המנטרות בעוד צורות. להעמיק, מה שנקרא, ולתת לזה יותר מקום. מה זה אומר? זה אומר שכשחוויתי איזשהו קושי, איזשהו רגע של הצפה, איזה מחשבה טורדנית, איזושהי מערכת יחסים שהיא לא הייתה פשוטה, אז מה עשיתי? לקחתי אחריות. בדקתי. איפה? זה בתוכי. אני חושבת שאחד הדברים החזקים שקראו לי כשהתחלתי לעבוד עם השיטה הזאת, זה לבן שלי נולדו תאומים בשבוע 26. שבוע 26 זה כל תינוק היה בין 780 גרם. כן. זאת הייתה אחת התקופות, אני יכולה לציין, הכי כואבות. ושניהם, גם הוא וגם אשתו, היו בכאב מאוד גדול, כי אחד מהתאומים נפטר, והם לא רצו לראות אף אחד. ואני זוכרת את עצמי אומרת את המנטרות, ואפילו באיזשהו רגע קצת פניתי לאלוהים, איפה אתה? כי אי אפשר היה להגיע אליהם. והיה רגע מכונן שאני זוכרת אותו, ממש איפה הייתי באותה שנייה שהבן שלי התקשר,
ואמר, אמא בואי. וזה היה, ואני הרגשתי, אני ידעתי, זה אופנופונו. פתחתי משהו אצלי, ניקיתי משהו אצלי, השתחרר אצלו. וכל פעם כשיש לנו התמודדויות שהן לא פשוטות לנו, אז הרבה מאוד פעמים אנחנו שוקעים אה, לתוך הסיטואציה. ורגע להיזכר רק במשפטים האלו, רק להגיד אותם, רק להיות איתם, רק לשחרר משהו שרוצה להשתחרר, עד שיש הקלה. מרגישים את זה בגוף. אני מצטערת, בבקשה סלחי לי, אני אוהבת אותך, תודה. זה מה שצריך לומר. וכמובן, לזהות בשלב הבא, אוקיי? מה חוסם אותי? מה קשה לי? מה מפריע לי עכשיו? ותעשו את זה. כל פעם שאתם נתקלים עם סיטואציות שלא נעים לכם, שלא נוח לכם, שהקפיצו אתכם, תעצרו רגע, תהיו עם זה. אפילו רק תגידו אם אתם לא מזהים מה יש שם, רק את המשפטים האלה, זה מספיק. יכול להיות שמישהו ישאל עכשיו, נראה, למי אומרים את המשפטים? אוקיי, מעבר לזה, אני גם רוצה לדעת איך זה הביא אותך באמת, השיטה הזאת, למהפך השלישי בחיים שלך ולהגיע למרכז שלך ביפו. זה מאוד מסקרן. יופי. אמ, אז אתם זוכרים שאמרתי שהרבה מאוד שנים אמרתי לעצמי מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה, ובסוף היקום הראה לי. למרות שהייתי במשרה מאוד נוחה וזה העניין, הייתה נוחה, אבל היא לא הייתה משמעותית, והיא לא הייתה מספיק מספקת. ואותו דבר הרגשתי שבתוך החיים שלי יש נוחות, יש נוחות בלתי נסבלת. היה לי שם הכל. היה לי, היה לי מרחב יפה, ראית אותו, היה לי מקום נוח, לא יחסר כלום. הייתה לי קהילה שם, מטופלים, מטופלות, אה, שפע באמת, אנרגיות טובות היו במרכז הזה בירושלים. מדהים. נכון, ממש נכון, קהילה מסורה. אבל משהו בפנים לא היה שלם, לא היה רגוע. וזה לא היה פשוט. עשיתי עבודת ניקוי של אופונופונו, ורציתי לעזוב הכל מאחוריי ולפתוח דף חדש. אבל לא הצלחתי לדברר את זה אפילו, להגיד, זה מה שאני רוצה. אני רוצה לעשות משהו אחר. אני רוצה לצאת מהמערכת הזוגית שאני נמצאת בה 50 שנה. אני רוצה לעזוב את ירושלים ולהיות יותר קרובה לבנים שלי שגרים בתל אביב ויותר קרובה לנכדים שלי. אבל מאיפה מתחילים? מאיפה מתחילים אחרי מסע חיים כזה? והיה נוח, והיה בסדר, והיה אפילו טוב, אבל זה לא היה מספיק. ובגיל 70, כן, החלטתי, אני חושבת שזה קרה ככה ברגע, כשהייתי כבר, שעשיתי המון עבודת אופונופונו, הייתי מתעוררת בלילה ומנקה, הולכת, עושה הליכות ומנקה, נוהגת ומנקה. מה מנקה? מנקה את הפחדים, מנקה את הדאגה, מנקה את החוסר ודאות, אוקיי? זה המון המון חוסר ודאות, להתחיל הכל, הכל, הכל מההתחלה, אבל הכל. זה, זה כאילו היום שאני מסתכלת על זה, עברו שנתיים, ואנשים אומרים לי, צריך אומץ בשביל זה, אולי מהצד זה נראה שצריך אומץ, אבל צריך מוכנות ובשלות פנימית, ואז פשוט הכל מתקלף, כמו שהפרי נופל מהעץ. אם אנחנו לוקחים אותו בוסר, אז הוא לא טעים, וזה לא קורה, וזה מתסכל נורא, אבל כשזה הטיימינג נכון, ושעושים את העבודה, ושלא מתפשרים על החיים, והפונופונו כל הזמן, גם עכשיו, אוקיי, אני יכולה להתעורר באמצע הלילה, משהו מטריד, אני עושה אני אומרת את המשפטים האלו, אני מצטערת, בבקשה סלחי לי, אני אוהבת אותך, תודה.
לא מוותרת. זה כל ממש הזמן מדהים, את אני... עשית צעד לא פשוט, זה באמת לפרק הכל ולהתחיל מחדש. אז בואי תספרי לנו מה יש במרכז הזה, אני ממש סקרנית. איזה חמודה. אמ, במשך השנים רכשתי כמה כלים. אופונופונו זו אחת השיטות. רייקי, אני מלמדת גם רייקי. רייקי מאוד עזר לריפוי שלי, הפיזי. ואני מלמדת רייקי בכל הרמות. רייקי 1, 2, 3 עד מאסטר. אני מלמדת תקשור ואקסס ברס. ואני עושה כל מיני סדנאות חד פעמיות, כמו שחזור גלגולים, כמו מטוטלת, דברים שקשורים גם להתפתחות רוחנית וגם להתפתחות אישית, מודעות עצמית. ויש לי, גם הקמתי מועדון, והסיבה שהקמתי את המועדון הזה הוא בגלל האופונופונו. האופונופונו ממש דחף אותי להקים את המועדון הזה, כי הבנתי שכדי שנוכל לעשות איזשהו תהליך ולהחזיק אותו ולשנות באמת דברים בחיים שלנו, אנחנו צריכים לפעמים איזשהו מרחב שיתפוס אותנו מדי שבוע, פעם בשבוע, שעה ורבע, שעה וחצי, כל פעם עבודה על נושא אחר, לעשות ניקיונות, לתת הזדמנות לאנשים להביע את עצמם, להביא את הסיפור שלהם, לפרק דברים, לשחרר דברים מציקים לנו שם. ואני חושבת שזו גם מסגרת מאוד אינטימית וגם מאוד תומכת, גם של קהילה וגם שלי כשאני מלווה אותם. אני גם עושה טיפולים אחד על אחד, אבל אני הרבה יותר מעדיפה לעבוד עם קבוצות. אבל זה גם וגם, אז גם מטפלת, גם מלווה אנשים, גם יש לי את המועדון וגם יש לי את כל השיטות ריפוי שאני מאמינה בהן. אופונופונו, יש לי קבוצה שאני מלווה אותה כבר כמעט שנה בבית, פרונטלית, וכל פעם אפשר גם להיכנס אליה, ויש לי גם קורס דיגיטלי, כי אני כל כך אוהבת את השיטה הזאת, שיצרתי את הקורס הזה בקורונה, והוא באמת בסכום סמלי, למרות שלקחתי שם את כל האנשים הכי מקצועיים, להיות על הקורס הזה בצורה הכי מיטבית. כאילו לעבור מפרונטלי פתאום לדיגיטלי, זה היה לי קצת גם מקום שהייתי צריכה לעבוד עליו. אבל קטן עלייך, אז את עושה כאלה שינויים בחיים, שזה בקלות. כן, וואו, איזה שפע, אז ראי, זה ממש ממש מרשים. תודה. וגם ממש מכבד, אז נראה לי שלהצטרף למועדון שלך, זה להיות באיזה שעה של תודה. נחת, או יותר משעה, אבל נכון, ממש לעשות איסוף של נכון, החיים שלנו רגע לאיזשהו מריכוז. נשמע לגמרי. מדהים. אז בעצם, נכון, בעצם המסר העיקרי זה שאופונופונו זה דרך לתרגל אהבה, אהבה עצמית, סליחה, קבלה, אחריות, אוקיי? גם כלפי עצמנו וגם כלפי העולם. דרך זה שאנחנו משחררים את מטעני העבר, אנחנו בעצם פותחים את עצמנו לחיים אחרים. זה מה שקרה לי. שחררתי את מטעני העבר והמשכתי הלאה. ופתאום נכנסה כל כך הרבה כלילות, כל כך הרבה חיים, כל כך הרבה שמחה. גם פגשתי אנשים חדשים, יש לי חברות חדשות, אני חיה ליד הים. כאילו הדברים כן. מתחילים לקרות בצורה לא יודעת, עם כמה שהייתי מתכננת את זה, וכמו אדריכלית, אני לא בטוחה אה, לא שהייתי יכולת מצליחה. לדמיין אפילו. כן. כן. יש עוד שאלות שהיית רוצה לשאול אותי? נראה לי שעוד שנייה נגמר לנו הזמן, אבל אני כן? רוצה להגיד לך ממש ממש תודה. וכן, אני מעידה שוב, אני מכירה את האנרגיות של ראיה, ואת באמת תמיד עובדת מכל הלב, ועם רגישות מאוד גבוהה לכל מי שנמצא במרחב שלך. זה מאוד מאוד מרשים, ולא מקבלים את זה אצל כל אחד. אז ראיה, ממש תודה שהסכמת לבוא לכאן. איזה כיף לי שראיינת אותי. תענוג היה לי לשמוע. נהדרת. ותודה לכולם פה. שיהיה לכולנו בהצלחה, אמן, אמן. אני מצטערת, סליחה, אני אוהבת אותך. תודה, תודה. תודה, תודה.